קיבוץ מגן שנמצא רק כ4 קילומטרים מגבול רצועת עזה לא נכלל בפרויקט המיגון של המדינה, למרות שגם הוא נמצא בטווח הירי. כך גם אופקים, נתיבות ויישובים נוספים שכיפת ברזל לא מגנה עליהם. עדי בן שושן כתבתנו ביקרה היום במובלעת היישובים הלא ממוגנים וחזרה עם פתרונות אפשריים. רק לפני 10 ימים עוד נחתו טילים כאן בדרום וכיפת ברזל סיפקה הגנה כמעט מושלמת לערים הגדולות. כשיש צבע אדום, אנחנו מתבקשים לכרוע, להתכופף, להחזיק את הראש ולהישאר כאן. המדינה דאגה למגן את היישובים הקרובים שנמצאים 4.5 קילומטרים מרצועת עזה, אבל אופקים, נתיבות ויישובים רבים באזור נותרו חשופים לגמרי. פחד אלוהים. אין חדרי ביטחון כנגד הקסטמים והפצמרים. וכיפת ברזל לא מוצבת פה מכיוון שפה אנחנו כאילו מחוץ לטווח הגרדים. קיבוץ מגן מרוחק 4.7 קילומטרים בלבד מרצועת עזה וירי טילים באזורם הוא דבר שבשגרה. השבוע הם פרסמו עצומה ברשת בדרישה שהמדינה תספק להם איזושהי הגנה. זאת הצעה שקוראת למי שאחראי על הביטחון של האזרחים במדינה להתעורר ולהבין שיש פה 1,600 משפחות שחיות ללא הגנה. אנחנו הכרנו בצורך לעזור ולסייע לתושבים לקדם בעדיפות בקשות להיתר להקמת ממ"דים. יש טעם, כמו שאומרים, לתת עדיפות, כן, לבקשות האלו. אז אנחנו בעצם שיפרנו את ההליכים. לא רק בעיריית באר שבע הבינו שצריך לקצר את סבל הבירוקרטיה, גם חברת ג' מערכות הישראלית המציאה פטנט מיגון יחידי מסוגו בעולם שצלח את הניסוי האחרון שלו בשבוע שעבר. אנחנו פיתחנו באמת את הפטנט הזה על מנת להגן על חדרים קיימים במבנים רבי קומות או מבנים אחרים. הפלוס שלו העיקרי זה שאנחנו עושים את זה בלי טיפת בטון, בלי תוספת בטון, בלי תוספת משקל על המבנה, עם בנייה קלה, במהלך פחות משבוע בערך. אז זה נראה כמו ממד ומגן כמו ממד, אבל זה לא ממד, לפחות בכל מה שקשור לזמן ולתהליך הבנייה. פלוס פה יש באמת שכל אזרח רשאי לעשות מה שהוא רוצה בתוך הבית שלו, זאת אומרת שאם הוא רוצה עכשיו להרכיב את המערכת בתוך הבית, זה לא כרוך באישורים, ובסוף התהליך כמובן צריך לקבל אישור מפיקוד העורף למבנה שהוא שווה ערך לממד. בתוך 3 חודשים מערכת המיגון החדשה צפויה לקבל את האישורים הדרושים, ואולי כך תסיים את סאגת המיגון של אלפי תושבים שעדיין נופלים בין הבטחות למיגון שלא מומשו לבין כיפת ברזל שלא מסוגלת לתת להם את הפתרון.